קוראים נפלא, פה, מעט, ריקי זקן. לפה עם קמץ, קוראים פה. לפה עם פתח, קוראים פה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, פה. לפה עם צרה, קוראים פה. לפה עם סגול, קוראים פה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, פה. לפה עם חולם מלא, קוראים פה. לפה עם חולם חסר, קוראים פה. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, פה. לפה עם שורוק, קוראים פו. לפה עם קבוץ, קוראים פו. שורוק וקבוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, פו. לפה עם חיריק, קוראים פי. פה, קוראים בכל הצלילים, לקרוא פה, כולם יכולים. קוראים נפלא, צדי, מעט ריקי זקן. לצדי עם קמץ קוראים צה. לצדי עם פתח קוראים צה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, צה. לצדי עם צרה, קוראים צה. לצדי עם סגול, קוראים צה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, צה. לצדי עם חולם מלא, קוראים צו. לצדי עם חולם חסר, קוראים צו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, צו. לצדי עם שורוק קוראים צו. לצדי עם קבוץ קוראים צו. שורוק וקבוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, צו. לצדי עם חיריק קוראים צי. צדי קוראים בכל הצלילים, לקרוא צדי כולם יכולים. קוראים נפלא, קוף, מעט ריקי זקן. לקוף עם קמץ קוראים קה. לקוף עם פתח קוראים קה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, קה. לקוף עם צרה קוראים קה. לקוף עם סגול קוראים קה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, קה. לקוף עם חולם מלא קוראים קו. לקוף עם חולם חסר קוראים קו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, קו.
לקוף עם שורוק קוראים קו, לקוף עם קובוץ קוראים קו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר קו. לקוף עם חיריק קוראים קי. קוף קוראים בכל הצלילים, לקרוא קוף כולם יכולים. קוראים נפלא, רש, מעט, ריקי זקן. לרש עם קמץ, קוראים רע. לרש עם פתח, קוראים רע. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, רע. לרש עם צרה, קוראים רע. לרש עם סגול קוראים רע. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר, רע. לרש עם חולם מלא קוראים רו. לרש עם חולם חסר קוראים רו. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר, רו. לרש עם שורוק קוראים רו. לרש עם קובוץ קוראים רו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר, רו. לרש עם חיריק קוראים רי. רש קוראים בכל הצלילים, לקרוא רש כולם יכולים. קוראים נפלא, שין, מעט, ריקי זקן. לשין עם קמץ קוראים שה. לשין עם פתח קוראים שה. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר, שה. לשין עם צרה קוראים שה. לשין עם סגול קוראים ש. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ש. לשין עם חולם מלא קוראים שו. לשין עם חולם חסר קוראים שו. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר, שו. לשין עם שורוק קוראים שו. לשין עם קובוץ קוראים שו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר, שו. לשין עם חיריק קוראים שי. שין קוראים בכל הצלילים, לקרוא שין כולם יכולים. קוראים נפלא, תו,
מעט ריקי זקן. לתו עם קמץ קוראים תא, לתו עם פתח קוראים תא. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר תא. לתו עם צרה קוראים תה, לתו עם סגול קוראים תה. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר תה. לתו עם חולם מלא קוראים תו, לתו עם חולם חסר קוראים תו. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר תו. לתו עם שורוק קוראים תו, לתו עם קובוץ קוראים תו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר תו. לתו עם חיריק קוראים תי, תו קוראים בכל הצלילים, לקרוא תו כולם יכולים.